למה אתה נגד נשים? איתי, בבקשה. ברור שהוא נגד נשים. לגבי תקציבי המים והתחבורה שלי. לא, צריך תצא החוצה עכשיו חמש דקות. גם אתה תצא החוצה. גם אתה תצא החוצה. מה? אתה מוציא את היושב ראש? מה אתה אומר? אתה יושב ראש? לא, באמת כן, אם מישהו צריך לצאת מפה, זה אתה. לגבי העברות שמבוצעות...